אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל, אשריכם, אשריכם ישראל. לפני מי אתם מתארמים את הארץ? לפני מי אתם מתארמים את הארץ? אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים. ואומר ואומר מקווה ישראל השם, ואומר ואומר מקווה ישראל השם. מה מקווה מתאר את הגרי, קדוש ברוך הוא מתאר ישראל. מה מקווה מתאר את הגרי, קדוש ברוך הוא מתאר ישראל. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. לפני מי אתם מתארם ומי מתאר אתכם? לפני מי אתם מתארם ומתאר אתכם? אמן. רפואה שלמה. אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים. שמחה להיות בשמחת עמים, מצווה גדולה להיות בשמחת עמים, גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת עמים, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת עמים. מרבי עקיבא, מרבי עקיבא, אשריכם.